היי חברים, זה סרטון ההמשך להדרכה ל-GB2PowerLink, לפלגין GB2PowerLink. בסרטון הזה בעצם אנחנו נגדיר את החיבור שלנו. אז הגענו למסך הזה ברגע שלחצנו על ה-GB2PowerLink ואנחנו לוחצים על Add Connection. פה אנחנו נותנים שם לחיבור, זה יכול להיות השם של הטופס, זה יכול להיות טופס בדף הבית או טופס בדף יצירת קשר, כל דבר שבעצם יעזור לכם לזהות את הטופס שממנו הגיעו הפניות. אני אקרא לזה טסט לצורך העניין, אני אקרא לזה טסט אחד. אוקיי. פה אנחנו צריכים להכניס את הטוקן ID של PowerLink. אוקיי, זה מאוד מאוד חשוב כי ככה בעצם אנחנו מתחברים ספציפית לחשבון שלכם בפאורלינק. איך אנחנו מוציאים את הטוקן ID בפאורלינק? אתם יכולים פשוט ללחוץ כאן על הלינק הזה ויש לכם פה את ההסבר. הנה, זה הטוקן, אתם צריכים להעתיק אותו ובעצם להדביק אותו כאן. ולוחצים על Next Step. אוקיי, בחלק הזה אנחנו צריכים לבחור בעצם את הטבלה שממנה, שאליה אנחנו נכניס את הנתונים. אז פעם בעבר הייתה טבלת מתעניינים, היום כבר כמעט ולא משתמשים בה, אבל עדיין אתם יכולים לבחור אותה אם יש לכם אותה. יש טבלת לקוחות, טבלת איש קשר גוגל, ויש פה עוד המון טבלאות שאם אתם מעוניינים באחת מהן, אתם צריכים לפנות אלינו ישירות ואנחנו נצטרך לעשות את זה custom made בשבילכם, אבל אנחנו ספציפית נבחר את טבלת לקוח, טבלת לקוחות, שזה הטבלה הכי פופולרית שיש. ולוחצים על Next Step. אוקיי, בשלב הזה אנחנו רואים בעצם את כל השדות שקיימים בטבלת הלקוח הספציפית שלנו. אצלכם כמובן זה יהיה ספציפית שלכם. וההמשך יהיה בסרטון הבא. ביי בינתיים.